מבקש לעיין היום בסוגיה בריאת האדם. האדם, כפי שכולנו מנחשים או מצפים, באמת אחת הבריאות היחידיות, וננסה היום לעמוד על כמה פסוקים בתורה שמתארים את בריאת האדם, ומתוכם, כפי שאתם רואים בכותרת, בריאת האדם תקוות אנוש. או האם יש תקווה לאנוש, עלי ארץ, האם יש תקווה לבריאת האדם, האם אפשר לקבלות משהו מן האדם, מן הבריאה הזאת, בשבע, המצב יותר מסיבה. אני מקווה שהתשובה תהיה חיובית, כי אחרת אין לנו מה לעשות כאן, אבל אנחנו נבדוק את זה היום. הפסוקים המתארים את בריאת האדם מופיעים בתורה בשני פרקים, גם בפרק א' וגם בפרק ב'. בפרק א' נמצא לפניכם בדפים הפסוקים מפרק א', פסוקים כבר כ"ח, נקרא אותם לרגע. ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בבקעת הים ובעוף השמיים, ובבהמה ובכל הארץ, ובכל הרמס הרומס על הארץ. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם אלוהים, ויאמרו ויראו את הארץ וחידשוה, ורדו בבקעת הים ובעוף השמיים, ובכל חיה רומסת על הארץ. עד כאן בסך הכל שלושה פסוקים שמתארים את בריאת האדם. והפסוק השני מפרק ב', פסוק ז', נמצא אצלכם בדף במספר 3. נמצא אצלכם בדף במספר 3. ויצר השם אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיים. כאמור, אלה הפסוקים המתארים את בריאת האדם, ואני מבקש קצת לעיין בהם ולנסות לראות את הפוקע ועולה מהם. הדבר הראשון, נדמה לי שכל אחד ואחד מתרשם ממנו, הוא ההקדמה, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. יש אמירה של הקדוש ברוך הוא, נעשה אדם. בדרך כלל, על הבריאה כולה, לא נאמר כלום, רק כתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בא על הבריאה כולה, ועם בריאת היום הראשון, ויאמר אלוהים ליראון, ויאמר אלוהים לרקיע, וכל זה. אין שום מילת הקדמה. הפעם הראשונה, הבריאה היחידה שיש בה מילת הקדמה, זו הבריאה הזאת, היא בריאת האדם. כאן כתוב, נעשה אדם. וחז"ל כבר אמרו אותה, שהדבר הוא כבר התייעץ עם מלאכיו, משרתיו, האם ראוי לקרוא את האדם. ואכן, כפי שאנחנו רואים, המדרש חז"ל הזה נעוץ בפסוקים האלה של בשתי המילים האלה של נעשה אדם, ואני אתאר לפניכם קטע מן הגמרא במסכת סנהדרין, לא נמצא לפניכם, שמתאר את ההתייעצות הזאת של הקדוש ברוך הוא עם מלאכיו, האם לראו את האדם או לא, בואו נראה איך. אגב, דברים כאלה רואים בש"ס, במקומות רבים, שבהם א' מתייעץ עם ב', לא בדיוק שיקבל את העצה שלו. בואו נראה מה קורה כאן. כתוב בסוגיה במסכת סנהדרין הפרמטרית, כתוב שם כך, אמר רבי בר חמא, אין חיה רעה שולטת באדם, אלא אם כן נדמה לו כבהמה, שנאמר, נמשל כבהמות נדמו. עוד נחזור לפסוק הזה בהמשך הדרך. אמר רבי יהודה בר רב, בשעה שביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם, ברא כת אחת של מלאכי השרת. אמר להם, רצונכם נעשה אדם בצלמנו? אמרו לפניו, ריבונו של עולם, מה נעשה? אמר להם, כך וכך נעשה. תשובה מאוד סתמית, לא כתוב מה נעשה, כך וכך נעשה. לא? כנראה שהתשובה לא הייתה מלהיבה, וכך וכך נעשה, הקדוש ברוך הוא לא אמר למלאכים שהאדם עושה את כל הטוב שבעולם. לכן הם אמרו לו, אמרו לפניו, ריבונו של עולם, מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו? הושיט אצבעו קטנה ביניהם ושרפה. קודם הוא שרף את הכת הזאת של המלאכים. וכן כת שנייה. גם בכת השנייה שאל אותם אותו הדבר, קיבל אותה תשובה, הושיט
אצבעו בשרפה. חד שלישי. אמרו לפניו, ריבונו של עולם, ראשונים שאמרו לפניך, מה הועיל? כל העולם כולו שלך הוא. כל מה שאתה רוצה לעשות בעולמך, עשה. כיוון שהגיע לאנשי דור המבור, ואז רואים מה עושה דור המבור, ואנשי דור הפלגה שמעשיהם מקולקלים, אמרו לפניו, ריבונו של עולם, אותה קד שלישית שנתנה לו כביכול הקדוש מיד חופשית, אמרה לו, אתה רוצה לעשות, תעשה. אז אותה קד שלישית באה לפני הקדוש ברוך הוא כשהיא רואה את דור המבור ודור הפלגה, ואומרת לו, אמרו לפניו, ריבונו של עולם, לא יפה, אמרו ראשונים לפניך, אותן שתי כיתות ששרפת אותן בהבל פיך, לא יפה, אמרו לפניך. אמר להם, מעט זקלה אני הוא, מעט שיבה אני אסבול, אני אסבול במעט. ובשל דבר שהקדוש ברוך הוא לא מתייאש מן העבר, למרות שיש דור המבור, למרות שיש דור הפלגה, הקדוש ברוך הוא מאמין באדם, ואומר, הצלבה, אני אספור, אני מוכן, יש לי סבלנות. יש לי סבלנות, אני מוכן לספור ולהמתין ולראות לאן אני מוכן. אם כן, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אינו מתייאש מן האדם, אבל בואו נראה מה ייחודה של אותה הבריאה. הביטוי הנוסף שהוא ייחודי כאן לבריאת האדם, הוא כמובן הביטוי ויברא אשר אלוקים את האדם. ויברא, בדרך כלל הביטוי בריאה מופיע רק בתחילת התורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אחר כך כבר לא מדובר בבריאה, אלא ביצירה, בעשייה, בכל מיני ביטויים אחרים, לא הביטוי בריאה. ואני מקווה שכולכם יודעים, אם אינכם יודעים או שכחתם לרגע, נמצא לכם פה הפסקה מהרמב"ן במספר 2 בדף שלפניכם, לא נקרא את זה בפנים, תוכלו לקרוא את זה אחר כך. הרמב"ן מסביר את התיאוריה הראשית שלו, שהמושג בריאה הוא בריאה של יש מאין, מן האפס המוחלט הקדוש ברוך הוא קורא, לגבי כל הנבראים הם לא נבראו יש מאין, הבריאה היחידה הראשונית של יש מאין זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, דהיינו הבריאה הראשונית, הקדוש ברוך הוא ברא לדברי הרמב"ן חומר עיוני, משהו מאוד מאוד, כמו שנשמע, עיוני, כן? משהו מאוד מאוד לא מוגדר, והוא היה הבסיס לכל היצירות שהיו בעקבותיו, מן החומרים האלה, מן החומר היהודי של שמיים וארץ, בסופו של דבר נוצרו כל הברואים והיצורים כולם. ואם כך, לכאורה, הביטוי ברא ביחס לאדם הוא ביטוי שהוא יותר בעייתי, ואכן, בפרק ב' אנחנו רואים ביטוי שמדבר על יצירה. ויצר השם אלוהים את האדם עפר מן האדמה, ויותח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. אז מה באדם נברא ומה באדם נוצר? כן? כי הפסוקים מדברים אותנו גם על בריאת האדם וגם על יצירת האדם. כן? אז מה יש באדם שהוא נברא ומה יש באדם שהוא נוצר? כאן תסתכלו במספר 4 בפסקה שלפניכם בדברי הרמב"ן שעומד על כך בצורה יותר מפורשת יעמוד על כך הרמב"ן עוד מעט נראה אותו אבל נראה קודם כל את הרמב"ן אומר הרמב"ן ויטבח באפיו נשמת חיים ירמוז לנו הכתוב הזה מעלת הנפש יסודה בסודה כי הזכיר בה שם מלא ואמר שם מלא הכוונה יוד כברם כשם השם, שם הבית ואמר כי הוא נפח באפיו נשמת חיים להודיע כי לא באה בו מן היסודות כאשר הרמז בנפש התנועה גם לא בהשתלשלות מן הסכלים הנבדלים אבל היא רוח השם הגדול מפי בדעת ותכונה כי הנופח באפי אחר ונשמתו ייתן זהו שנאמר בנשמת שדי תבינם אם כן יאמר הכתוב היצר השם אלוקים את האדם יצירת תנועה שהיה האדם נוצר כלומר בעל תנועה כי היצירה היא החיות והיגש שבהם הוא אדם לא כבול העפר כמו שאמר ויצר השם אלוהים את מן האדמה כל חיה תסדר ויבא אל האדם לאחר שיצרו בהרגשה נפח באפיו נשמת חיים מפי עליון להוסיף הנפש הזאת על היצירה הנזכרת והיא האדם כולו לנפש חיה כי בנשמה הזאת
יסכים וידבר, ובא יעשה כל מעשה. וכן מה שאומר הרמב"ן, יש להבדיל בין הנפש של התנועה, מה שקורא לנפש התנועה, והיו אותה נפש ש... במידה זו אחרת מקבילה גם לנפש הבהמית, זאת הנפש שבידה אדם מתנועע, על כל תנועת החיים שמבדילה אותו מן העפר, מן הדומם, היא הנפש, אותה הנפש אשר יוצר, אבל אחרי שהוא יוצר אותה, כי זה כבר קיים, שוב, לא מדובר בבריאה חדשה, כל מה שקשור לגוף וליכולת התנועה של הגוף, יכולת, כל זה רק יצירה, מה שקשור לבריאה זה אותה הנפיחה שמופיע השם באדם, בלבח באדם, נשמת חיים. זו הנקודה המרכזית, זו הבריאה. מה מיוחד באותה נשמת חיים? כאן רמב"ן רומז למה שכתוב בזוהר, מה דנפח מגילי נפח. כשכתוב וילבח באפר נשמת חיים, פירושו של דבר שהקדוש ברוך הוא נופח באדם נשמת חיים ונופח ממנו כביכול משהו אלוקי ממש מעצמותו של הקדוש ברוך הוא. קשה לומר את הדבר הזה במובן הפשוט, אבל בפירוש, הנשמה שיש בנו, נשמה של התת דוד, היא אותה נשמה שהיא היסוד של הבריאה, שהיא חלק אלו הממד, והוא קשור לבריאה. כפי שהרמב"ן מתאר בפסוק אחר, יש הקדוש ברוך הוא ברא עוד יצור אחד, שהוא לא מתעלנו היום. ויברא אלוהים את התנינים הגדולים, גם שם בנוגע לתנינים, נאמר שם הביטוי בריאה. והרמב"ן שם מסביר את הביטוי הזה, ותסתכלו בהמשך, בפסקה שבפניכם כתוב ויברא אלוהים את התנינים הגדולים וכו'. אותנו לא מעניין כרגע התנינים, מעניין אותנו האדם, וכן יעשה באדם למעלתו להודיע כי הוא מוצא מאין עם דעתו בסיפור. דהיינו, גם האדם יש בו יסוד אחד של בריאה מאין, כן? יש מאין, וזה דעת והשכל, זו התמונה האנושית, זהו הבסיס של היצירה האנושית, של הבריאה האנושית. היצירה האנושית, כל מה שקשור לגוף, זה הכל בחינת יצירה, כי כבר כדור, יש בהמות, יש חיות, גם יש דוממים, יש בעלי חיים, והאדם, במידה מסוימת בעל חיים, כמו כולם, ואותו עצר, השם יוצר, עפר מן האדמה. בהמשך, מתייחס לאדמה הזאת. אבל כרגע, השם יוצר אותו כמו כולם. אבל בצד היצירה הזאת כמו כולם, יש באדם גם בריאה יהודית שיש מאין, ואותה בריאה היא מה דנפח, מדילי נפח, מי שנופח, מי שלא נופח כביכול, הקדוש ברוך הוא נופח באדם מעצמותו, בזה שיש משהו מעצמותו של הקדוש ברוך הוא כביכול, שוב אני אומר את הדברים האלה צריכים לומר תמיד עם מרכאות כפולות אחרי כל מילה כזאת, כן? אז הפיתוי הזה של מה דנפח, מדילי נפח, אותו יסוד שקיים באדם, זהו יסוד שיש מאין, שאינו בכל הנמצאים כולם, בכל היצורים כולם, הוא נמצא רק באדם הנברא היהודי הזה, שבו יש אותו, אותה נשמה שחלק אלו כנימה, שהרמב"ן רואה בה כרגע את יסוד השכל והדעת, יסוד התכונה שניתן לאדם, שזה היסוד הזה לא קיים בשום מילה. אם כך, כך אומר בצורה מפורשת, הרד"ק, שפשוט לא נמצא לפניכם, ואני אקרא אותו, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בריאה זו על הנפש נאמר, כמו שאמר בצלמו. לפיכך אמר ויברא, להבדיל בין הגוף ובין הנפש. כי בסיפור יצירת גופו אמר, וייצר השם אלוהים את האדם עפר מן האדמה. כי אין לשון יצירה נופל על הנפש, ואיננה גוף אלא לשון בריאה. כאן כמובן הוא מתכוון לנפש, לא הנפש הבהמית, אלא הנפש האנושית, שהיא מה שאנחנו מדברים כרגע על חלק אלו כנימה, שהוא היסוד הנברא. נשמה שנמצאת באדם, אם כן, היא נשמת חיים, מאן דנפח מדילי נפח. אם כן, ולפי הרמב"ן, היסוד של הנשמה הזאת הוא היסוד התבוני. זה הכוח המיוחד שיש באדם, אותה דעת, אותו שכל, אותה תבונה, ואכן גם הרמב"ם במורה הנבוכים, כשבא להסביר את הביטוי "נעשה אדם בצלמנו כדמותנו", אתם יודעים שהביטוי הזה מאוד מאוד מטריד את הרמב"ם, לא בכדי לוקח איתו את ספר מורה הנבוכים, שבחלק הראשון הוא עוסק הרבה
הרחקת ההגשמה, שלא לתפוס את הפסוקים שמדברים על הקדוש ברוך הוא במובן של צלם ושל דמות במובנים הפשוטים, שלא נראה אותם כביטויים כאלה. הרמב"ם שם בפרק כ"ה מדבר על העניין הזה, ולא הוא לקרוא גם אחרים עשו. למשל, רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, כשהוא בא להתמודד עם הדבר הזה, הוא עקב את זה עקיפה אלגנטית. במקום לדבר על בצלמנו כדמותינו של הקדוש ברוך הוא, כיוון שהפסוק אומר נעשה אדם, אם הוא מתייעץ עם מלכי השרת, אז בואו נעשה אדם בצלמנו כדמותינו, בצלמנו כדמותינו של מלכי השרת, לא של הקדוש ברוך הוא. כך אומר הכוזרי, נמצא לפניכם במספר 5. אני מדלג, תלכו לשורה האחרונה כדי שנוכל להספיק. אז אני קורא בשורה האחרונה: וברא האדם בצורות מלאכיו ומשרתיו הקרובים אליו במדרגה. דהיינו, האדם נברא בצורות המשרתים, כל פעם אתה מדבר על המלאכים, אתה מרחיק את זה מן הקדוש ברוך הוא, זה יותר נוח. אבל הרמב"ם כאמור בא להתמודד עם הדבר הזה בצורה יותר ישירה, והרמב"ם בדברי הנבוכים אומר בפרק א', בחלק א', פרק א', אומנם צלם נופל על הצורה הטבעית. ברצוני לומר על העניין אשר בו מתעצם הדבר, מתעצם לא בלשון חזק, אלא הכוונה היא עצם הדבר, כן? הדבר שמורה על המהות של הדבר עצמו. הדבר שמורה על המהות זה הצלם והדמות, לא במובן המילולי של צלם, פסל חלילה או דמות, ומי תדברו לי בישבי יאמר קדוש, כן? לא מדובר בצלם ודמות במובן הזה. אגב, רבים בגלל זה גם שינו את נוסח הברכה של הברכים בשבע ברכות, שאומרים שם אשר יצר את האדם בצלמו ובצלם דמות דמותו, והתקין לו, כן, אז יש שם שינויים שמשנים את נוסח הברכה כדי להתמודד עם האתגר הזה. על כל פנים, הרמב"ם כאן מסביר, נראה שאין כוונה במושג צלם לצלם הפיזי, אלא הצלם מורה על המהות האנושית. מהי אותה מהות? שהיא דומה למהות האלוקית, כן? בצלמנו כדמותינו, ואתה כתב רק כי אצלי, כן? והוא עמידתו של האדם, מאשר הוא הנמצא, הוא אשר העניין ההוא באדם, הוא אשר בעבורו תהיה השגה אנושית, ומפני ההשגה הזאת השכלית נאמר בו, בצלם אלוהים ברא אותו. יהיה הנמצא באוברו נעשה אדם בצלמנו, הצורה המינית, דהיינו מין האדם, אשר היא השגה השכלית, לא התמונה והתורה. זאת אומרת, לא התמונה הוויזואלית שרואים בעיניים, שרואים אדם נחמד, אדם יפה יותר יותר פחות, אלא ההשגה השכלית היא זו שמגדירה את האדם. אם כן נעשה אדם בצלמנו כדמותינו, גם כאן הרמב"ם אומר שהמוקד של בריאת האדם נמצא בהשגה השכלית, בתבונה, ביכולת האדם להבין ולפעול בהתאם להבנתו בכל מה שקורה בעולם שסביבו. אלה הם דברי הרמב"ם. ואגב, נזכיר פה רק ברמז, בלי להתחיל בנקודה הזאת, מי שירצה יוכל להסתכל ומוזמן להסתכל גם בפרק השני שם, בהמשכו של פרק א' של הרמב"ם במורה נבוכים, יש בפרק השני, הרמב"ם עוסק בשאלה אם הדעת זה השכל, התמונה, היא הדבר המרכזי באדם, כן? אז למה הקדוש ברוך הוא כל כך לא רוצה שאדם יאכל מעץ הדעת לא ברא? כן? יוצא שדווקא בגלל זה שהאדם ממרה את פי השם, הוא זוכה לאותה דעת. כשאתה אומר שהמהות האנושית היא הדעת, אז מה אכפת לך שאכלו מעץ הדעת? הרמב"ם בפרק השני, לא נעסוק בזה עכשיו, כאמור, נרמוז לשם, ואתם מוזמנים להעיר שם, הרמב"ם שם מבדיל, הוא אומר ברור שהדעת היא הדבר המרכזי שניתן באדם, זה היה ראוי לו לאדם להגיע לשם גם לולי החטא, כמובן, אי אפשר לומר שהחטא היטיב עמו בעניין הזה, אבל מה שנאמר לו גם עץ הדעת, זה עץ הדעת טוב ורע. יש להבדיל בין ידיעת האמיתות, האמיתות המוחלטות, האמיתות האבסולוטיות, דהיינו לדעת מה אמת ומה שקר, כן? עץ הדעת נותן לך את התמונה היחסית, אחרי שיש רוע בעולם, יש מושג של טוב ורע, הוא לא מושג של אמת ושקר. המושג של אמת ושקר, של ידיעת האדם, הידיעה האמיתית, הידיעה האבסולוטית, היא דבר שהאדם מיועד לו מעצם מהותו.
מה שקרה בעקבות החטא, אז שהאמת והשקר פינו קצת את מקומה לטובת הטוב והרע, והרבה פעמים אנחנו לא יודעים להכין בין דברים בגינים, דברים נגיד לנו כטובים, ובאמת הם לא טובים, דברים נגיד לנו כרעים, באמת הם לא רעים, וכו'. לכן דווקא הידיעה הזאת, דווקא לולא החטא, האדם היה ננעל על ידיעות האמת והשקר ולא היה מתפתה אחר המושגים האלה של הטוב והרע, בטבע האישה, את הארץ, כי טוב הוא לעיניים, נחמד, להסכים וכו', כל המושגים האלה של טוב ונחמד, יפה, אלה מושגים שהם מושגים יחסיים בדרך כלל, וכשמדובר על דברים יחסיים אז זה הכל תלוי בנקודת המבט, כשמדובר על אמת ושקר זה לא עשינו מאוד מאוד אבסולוטי. טוב, הכל פנים ראינו כאן גם את הרמב"ם, גם את הרמב"ם, שמים פוקוס במרכז ההוויה האנושית את המושג הזה של השכל, התבונה, הדעת. זה מרכז האדם. כל מה שיש לאדם, מה שמייחד את האדם, כל הנבראים כולם, זה היסודות האלה של התבונה, של השכל, של הדעת. והשאלה היא, מה עושים עם השכל והדעת והתבונה האלה? מה עושים איתם? ומי ש... פתח איזה פתח לראות את הדברים בצורה מעניינת, הוא דווקא אחד הפילוסופים של העת הקדומה של ימי שירי ימי הבית השני, פילון אלכסנדרוני, יהודי שחי בגלות מצרים ואלכסנדריה, ואני מזכיר שחיפה איתנית בתקופה הזאת יהדות אלכסנדריה הייתה יהדות מאוד מאוד יש לנו כמה וכמה ספרים מן התקופה הזאת, חילון הוא אחד מן הפולטים שבהם, והוא יש לו פירוש מעניין, אחד הפסוקים שנאמר כאן בתורה, אני רוצה להקריא את הפסוק הזה ודרכו לנסות להבין, לפתוח איזה פתח לדבר חשוב. בפרק ה', פסוק א' נאמר, זה ספר בפסוק קבא, הפסוק האחרון הוא פרק דלת. ושת גם הוא יולד בן ויקרא את שמו אנוש. אז הוכן לקרוא בשם השם. והשאלה הזאת של השם הזה, שיש פתאום איש ששמו אנוש, אז הוכן לקרוא בשם השם. מה פירוש הוכן לקרוא בשם השם? כאן אני צריך להבין שאנוש כמובן מסמל את תחילתה של האנושות, האנושות ההיסטורית, שתכף נדבר עליה. וכאן כתוב, אז הוכן לקרוא בשם השם. בכלל צריך לזכור, שאומנם האדם כבר היה לו שיח עם הקדוש ברוך הוא. לאדם הראשון היה שיח עם הקדוש ברוך הוא. לקין היה שיח עם הקדוש ברוך הוא. אבל מה שמאפיין את השיחים האלה, את השיח המוקדם, הוא לא שיח של האדם עם הקדוש ברוך הוא, כמו שיח של הקדוש ברוך הוא עם האדם. כן? הקדוש ברוך הוא משוחח עם האדם, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, בדרך כלל זה כשאדם מנסה להשתמם מן הנוכחות האלוקית, והוא מתחבר, ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא, ויקרא השם אלוקים אל האדם, היום אלו אייכה, כן? המן העץ, אחרי שקין הורג את עבר, בונה אליו הקדוש ברוך הוא, אה, מלאכיך. שם יש שיח של הקדוש ברוך הוא עם האדם, אבל האדם אינו משתף פעולה עם השיח הזה, האדם מבקש לברוח מלפני השם. ובעצם התקווה האנושית מתחילה בכך, אז מוכן לקרוא בשם השם. האם האדם יבין ששורש קיומו עלי אדמות נעוץ ביצירת שיח שבין האדם שנמצא כאן לבין האלוהים. האם יכול בעצם האדם שנמצא בארץ, בתחתונים, האדם שנמצא בעולם הזה, האם הוא יכול לקיים שיח עם משהו שמעבר לארצי, עם משהו שקשור לעולם השמימי? וזאת השאלה המרכזית שעומדת כאן. וחזק כידוע על הפסוק, אז הוכל לקרוא בשם השם, יש מחלוקת גדולה איך לפרש את הביטוי, הוכל שנאמר כאן. כן, יש כידוע
לפרש הוכן בלשון התחלה, אז התחיל האדם לקרוא בשם השם. רש"י על פי חז"ל מביא פירוש אחר, הוכן בלשון חולין. דהיינו אז חולה לקשר של האדם עם הקדוש ברוך הוא. דהיינו האם לראות בפסוק הזה איזשהו פתח תקווה לקריאה ולחיפוש של האדם אחרי המשמעות של החיים, מה שמעבר לארצי ולכאן ולעכשיו בקריאה בשם השם, או שאולי דווקא הפסוק בא לציין את ההפך מזה, וזה הסבא והנכד רש"י והרמב"ם חולקים בשאלה הזאת, האם מדובר בתהילת ההתקרבות של האדם אל הקדוש ברוך הוא, או אולי דווקא בחילול הקרבה הזאת וביצירת איזושהי הרחקה. ומה שמעניין, אחרי כל הדבר הזה, מהדור של אנוש עד שלא נגיע לנוח, לא נמצא שיח מפורש של הקדוש ברוך הוא באדם. כשנגיע לנוח שם שוב, היום אנחנו נקים לנוח, שם נראה שוב את הקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם, עם נוח במקרה הזה. אבל עד אז אין כאן כלום, השאלה היא מה יש לנו כאן באותם דורות, עד דורו של נוח, מה יש לנו כאן, כמובן, עמדת חז"ל שבאה לידי ביטוי בדברי רש"י, הובאה בלשון חולין, בגלל שהיא מבינה שכל עשרת הדורות האלה, שמאדם, שתירוש, תירם, מלאלי, ירד וכו', כל הדורות האלה עד נוח, בסופו של דבר הבריאה הזאת, היצירה הזאת של כל האנושות של בני אדם, עם אנוש, בעצם היא נעלמת לגמרי, כי בפרשה הבאה כבר תהיה אנושות אחרת, לא של בני אדם, אלא אנושות של בני נוער. אז האם יש לנו כאן באמת איזה הרס או שבירה או ייאוש? האם המבול מהווה איזה ייאוש מן אותה אנושות שהקדוש ברוך הוא ברא, ויש לנו אנושות חדשה בפרשה הבאה, או שמא יש בכל זאת, כשחז"ל אומרים על פסוק מי תן טהור מטמא לא אחד, שיש בכל זאת איזושהי פרידה קלה שהקדוש ברוך הוא בורא איתה גם את העולם החדש, שהוא בעצם נעוץ מאיזה שורש טהור שנשאר מן העולם הישן, ואולי זה מסמל את פירוש הרשב"ם, שאז מוכן לקרוא בשם השם, אז התחילו לקרוא בשם השם, בשיח הזה של האדם עם הקדוש ברוך הוא מורכב, הוא מסובך, הוא נפתל, הוא לא פשוט, אבל בסופו של דבר יש תקווה שהוא יגיע אל המקום הזה. ומי שמסביר את הביטוי יוכל בצורה ייחודית מאוד, כן? זה כמובן, כמו שאמרתי, חילון, שאומר בדף שלפניכם על הפסוק במספר 7, אז יוכל לקרוא בשם השם, אומר חילון, במחרשי חילון שאלות ותשובות בספר בראשית, הוא מפרש כך: אנוש מתפרש אדם, והוא נחשב כאן לא כדבר מעורב, מעולם הכוונה היא של גוף ונשמה, ולא לפן הזה של האדם מדברים כאן, אלא כחלקה העליוני של הנשמה, השכל. שוב אנחנו מתמידים באותו כיוון שהיתרון של האדם, מה שמייחד את האדם, זו הדעת, התמונה, השכל. וכאן שאומר, אז ויקרא את שמו אנוש, דהיינו כאן האנושות לראשונה לוקחת את האדם הבא וקוראת לו אנוש, שמייצר את ה... תמונה, את השכל, אשר לא נאה התקווה במיוחד, שכן לחיות הבלתי שכליות אין חלק בתקווה, והתקווה היא ציפייה כלשהי לחדווה, כי קודם לחדווה התוחלת לטובו. מהו האדם? האדם הוא זה שהשיג חלק גדול ומופלא יותר מכל שאר החיות בתקווה. בעניין זה מפורסם הוא כביכול חרוט בטבע, כי השכל האנושי הוא בעל תקווה מטבעו. נסביר את הדברים האלה, קודם כל אני מקווה שכולכם הבנתם מאיפה באה לו התקווה לפסוק הזה. הוא לוקח את הביטוי הוכן, כן? ורואה אותו לא מלשון חולין כרש"י, לא מלשון התחלה כרשב"ם, אלא מלשון תוחלת ותקווה. אני מוכרח לומר שאכן יש פה איזה מין פריאה יפהפייה של פירוש, שלעניות דעתי לפחות רחוק מפשוטו של מקרא, אבל בפירוש המילולי של הביטוי מוכן, אבל ודאי ודאי נאמן לעניות דעתי למגמה המרכזית שנאמרת, כן?
שתקווה אנוש עלי אדמות, זאת התקווה היא שאדם משתמש בשכל שלו כדי, נגיד את זה בשפה של דורנו, כדי להעיף על עצמו. כדי לצאת מן הרדות הזאת של בעלי החיים הרגילים אלה חסרי השכל וגם חסרי התקווה, כי אין להם לאן לשאול, מה יש להם לשאול? כבר אמר המהר"ל בפרט על ההבדל בין הבהמה לבין האדם, בשתי מילים אנחנו נסביר את זה, המהר"ל בפרט אומר, מה ההבדל בין בהמה לבין אדם? בהמה, אם ניקח את המילה הזאת, בהמה, אפשר לנתח אותה בשתי מילים, מה בא? דהיינו, בהמה, מה שיש בה, אין כאן פוטנציאל. מה שיש בה זה מה שיש, אי אפשר, אל תקבל ממנה משהו אחר. אדם במהותו, כן? במשל דבר, האדם, אדמה, אדמה, תמיד הדמיון, היכולת להפעיל את התבונה כדי לדמות עתיד אחר, תקווה אחרת, משימות אחרות. זה בעצם מהותו של האדם. מהותו של האדם כדי שישתמש באותו חלק אלוק הממה שהקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו כדי לקוות, כדי לצעוד קדימה, כדי לשאוף את השאיפה של התקווה. מהי אותה תקווה? פילון כאן לא מתאר לנו את התקווה, הוא רק אומר שמהות האדם היא התקווה. מהי אותה תקווה? זה לא מוזכר כאן. אבל מי שעומד על כך ונותן לנו את, קצת ככה לפרט את הפריטים או את התכנים של אותה תקווה, נראה את דברי הרמב״ם ובעקבותיו בדקלה רדת, ואז נוכל לראות הלאה. אומר הרמב״ם בהקדמתו למשנה, הרמב״ם כתב כידוע פירוש למשנה וכתב הקדמה ארוכה מאוד לפירושו למשנה, ושם הרמב״ם מתאר את, בעצם את תכלית האדם, מה, לאן האדם צריך לשאוף, מהי התקווה האנושית, לאן האדם צריך לשאוף, מהו היעד שאליו האדם צריך לקוות. אבל האדם עושה פעולות רבות שונות, ולכן חתרו כל פעולותיו אחת לאחת כדי לדעת מה תכליתו מכל הפעולות האלה, ומצאו שתכליתו פעולה אחת בלבד, ושאר פעולותיו אינן אלא להמשכת קיומו, כדי שתושלם בו אותה פעולה יחידית. הרמב"ם אומר בצורה מפורשת, אדם עושה כל כך הרבה דברים בעולם, המון דברים. כל הדברים שאדם עושה בעולם, כולם מגמתם אחת, זה רק לאפשר את קיומו של האדם, כדי לממש את הדבר היחיד, הדבר האחד, שלשמו נועד האדם, ואליו האדם צריך לקוות. מהו? והיא השגת המושכלות וידיעת האמיתיות על בוריים. כי לא ייתכן שתהיה תכלית האדם לאכול, לשתות, לפעול, לבית, להיות מלך. לפי שכל אלה מקרים עוברים עליו ואינם מוסיפים במהותו. והמדע הוא שמוסיף במהותו, הוא מעתיקו ממצב למצב, הוא מצב שווה למצב נעלה. לפי שהיה אדם בכוח, זה בדיוק מה שדיברנו קודם על אדם שיש לו פוטנציאל להיות אדם פרושות דבר, לממש את התבונה, לממש את הדעת שהקדוש ברוך הוא נטע בו, זה, לשם זה נטעה בו אותה נשמה, והמדע הוא שמוסיף במהותו ונעשה אדם בכוח, שאדם לפני שילמד אינו אלא כהמה, כי לא נדע לאדם משאר ברי חיים אלא בהיגיון, שהוא חי בהיגיון. רצוני במילת היגיון, השגת המושכלות. אם כן, הרמב״ם נאמן לדרכו של תפקידו של האדם, זה להשתמש בתמונה, להשתמש בדעת, כדי לדעת ולהשכיל בעולמו של הקדוש ברוך הוא. מה טיבה של ההשכלה הזאת? אז יש את החשיבות בעצם ההשכלה, בעצם העובדה שאדם יודע ולומד להכיר את מפעלות הבריאה האלוקיים, את המשמעות של קיום העולם ואת דעת השם, כן? במובן המלא, לפי הדעה תהיה אהבה, כפי שהרמב"ם מתאר בסוף ספר המדע, בהלכות תשובה, בסוף הלכות תשובה. אבל יש הרד"ק יורד מן הרמה הפילוסופית הטהורה הזאת של השגת הידיעה גם אל העולם המעשי, הרד"ק אומר, וירדו מגלל הים להודיע כי כל נבראי מטה לא נבראו אלא לעבוד אדם, ושיהיה הוא בשכלו מלך ומושל עליהם, שאם לא כן לא היה בעולם השפל מי שיכיר מגרעו, ואמר,
וידעו כי הממשלה והשררה לאדם בברואים בשני חלקה, בכוח השכל לחשוב מחשבות איך יודע בהם, ובכוח הגוף בתכונת ידו שנעשו בתכונת נפלאות לעשות בהם כל מלאכת מחשבת, מה שאין כן בשאר המלאכות. אם כן, אומר לאדם, תפקידו של האדם, בעצם זה להשתמש גם בגופו, גם בשכלו, ובהמשך היצירה, אשר ברא אלוהים לעשות, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, ונתן לאדם את כוח היצירה הזאת, להמשיך את העשייה, להמשיך את בניינו של עולם, והבניין הזה של העולם, שהקדוש ברוך הוא מציב לפתחו של האדם, לשם זה האדם צריך להשתמש בשכלו, בתבונתו, כדי לדעת ולהבין את מה שקורה, קודם כל להבין את מה שקורה מסביבו, ובעקבות ההבנה הזאת, לא להשאיר את זה רק בשלב הזה של הידיעה, הוא מבין את העולם. אבל בעקבות הידיעה הזאת, האדם מקדם, מפתח, משכלל את העולם, משכלל את הבריאה, וכפי שאנחנו יודעים, ודאי במדעי הטבע, האדם מתבונן ומנסה להבין את היקום, את היסודות, הביולוגים שעליהם עומד העולם, ובעקבות הדברים האלה הוא גם מקדם, הוא מפתח את העולם, ותראו את הרוצה העולם של היום, כלומר זה שהיה אך לפני כמה, כבר נדבר רק על 100 שנה, זה מספיק פשוטות את הגודל הפעם, ואם תנדעו על הפעם של 5,779 שנים, אז הוא נראה ודאי פערים עצומים במה שהאדם פעל ויצר בעולמו של הקדוש ברוך הוא. אבל הוא לא מדבר רק על היצירה הפיזית הזאת של לקדם את הבריאה, אלא הוא מדבר גם על היצירה הרוחנית, התורנית, שגם שם נדרש האדם לעשות. גם באמצעות התבונה, באמצעות הדעת, האדם מייצר הרבה תורה, הרבה תורה, הרבה תובנות בעולם. אלה חלק מן התקווה האנושית, מן השאיפה האנושית, להשתמש בכוחות הדעת שלו כדי לקדם את הבריאה גם במישור הפיזי וגם במישור הרוחני. זוהי בעצם, אלה הם דברי הרמב"ם והרד"ק, כאמור, שבאים לפרש את השמים בפוקוס, במרכז האדם, את השכל, את התבונה, את הדעת, מה האדם צריך לעשות עם השכל והדעת הזאת, כדי לקדם את העולם, כדי לברוא ולהמשיך לשכלל את העולם, שהקדוש ברוך הוא נתן את האדם במיוחד. אבל בצד הפירוש הזה יש לנו גם כמה וכמה ראשונים שראו את השאלה הזאת של צלם אלוקים שבאדם, לא רק במובן של השכל והדעת, אלא במובן אחר, והמובן השני שנתנו לרעיון הזה, למושג הזה של צלם אלוקים, כפי שמיד נראה לפחות של שניים שבחרתי להביא כאן ויש לבין אחרים, כמובן גם מדובר על הבחירה החופשית, היכולת של האדם לבחור. היכולת של האדם לבחור היא המהות, לבטא את המהות האנושית. אני רק מדגיש שלא נראה את הדברים האלה כסותרים, כי באמצעות היכולת של האדם לבחור, מהו הכלי שמאפשר לאדם לבחור בין א' ובין ב', כמובן, הדעת, השכל והתבונה, אבל מה שמאפיין לפי השיטה הזאת שאנחנו יכולים כרגע להביא לפנינו, שהבחירה החופשית היא זאת, היכולת של האדם לבחור, לא רק להבין את מה שקורה, אלא בעקבות ההבנה של מה שקורה, היכולת של האדם להחליט, אני עושה א' או עושה ב', זו תכונה ייחודית שיש לאדם, כמו שאומר הספרות, ובעקבותה הוא יהיה גם במשך חוכמה, ואז אני אגיד עוד מילה אחת על הדברים האלה. הספרות אומר, כיפודנו בעניין המעשיות, שידמה פעם קצת לפמליה של מעלה, בצד מה שהם פועלים בדיעה ולהכרה. אומנם פעולתם היא בלתי בהירית, ובזה לא ידמה להם האדם. האדם שונה גם מפמליה של מעלה, גם מן המלאכים. המלאכים עושים כל מיני דברים, אבל כל דבר שהמלאך עושה הוא מוכתב לו. הוא אדם, המלאך עושה, המלאכים אומרים שירה, המלאכים מקדשים את הקדוש ברוך הוא, לקדש את שמך לעולם ולשם שם, מקדשים אותו בשני מלאכים. המלאכים עושים הרבה דברים, אבל המלאכים מוכרחים לעשות דברים האלה, הם
הם נקראו לצורך עסקת דברים האלה, ועושים את זה בצורה מדינית, יום יום, כיתות כיתות שמלכה השרת עובדים שבח בעלי ובושה על השם יתברך. שונה מהם האדם, ובזה לא ידמה להם האדם, ובקצת ידמה האדם לאל יתברך, הפועל בבחירה. אומנם בחירת האל יתברך היא לעולם לטוב, ולכן הבחירה האנושית באדם ניתנה לו הזכות הזאת לטוב, אבל הוא יכול לפעמים, כפי שאנחנו יודעים, גם לנצל אותה לרעה. ואם זה, הנה האלוהית על אופן נכבד מאוד יותר מן הבחירה האנושית. למרות שאנחנו אומרים שהאדם דומה לקדוש ברוך הוא במה? בעובדה שיש לו היכולת לבחור. אז שנבין תמיד, גם כשאנחנו אומרים את הדבר הזה שהאדם דומה לקדוש ברוך הוא, הדמיון הוא דמיון יחסי, שחס ושלום לא נגיד שהאדם והקדוש ברוך הוא זה אותו דבר, זה בוחר וזה בוחר, כן? כמו שיש איזה מדרש על הפסוק בפרשת קדושים, קדושים תהיו כקדוש אני, אומר המדרש, קדושים תהיו יכול כמוני, תמוד לומר כקדוש אני, משתית גדולה משלכם. פירושו של דבר, גם כשמשתמש באותו ביטוי, גם ביחס לאדם וגם ביחס לקדוש ברוך הוא, אין שום מקום בכלל לפנטז או לחשוב כל מחשבה כוזבת שתביא אותנו לאיזה מימון מסקנה שהאדם חס ושלום שווה לקדוש ברוך הוא. לכן מדגישים כאן, אומנם לאדם יש בחירה, היכולת לבחור קיימת אצל האדם, אבל במובן מסוים יש בה דמיון, כן? אבל לא בשום פנים ואופן חפיפה. מי שמכיר את המושגים במתמטיקה יודע שיש דמיון משולשים, יש חפיפת משולשים, והדמיון אומר רק איזה משהו שתומר, אבל זה לא זהות, לכן חשוב להקפיד על ההבחנה הזאת. כך גם אומר במשך חוכמה, בנר שמחה כהן, נעשה אדם בצלמנו, הצלם האלוקי הוא הבחירה החופשית, בלי טבע מכריע, רק מרצון ושכל חופשי. זאת אנו יודעים שלבחירה החופשית הוא מצמצום האלוקות, והאלו כביכול הקדוש ברוך הוא מצמצם ומאפשר לאדם לפעול גם בניגוד לרצונו. כשהקדוש ברוך הוא מאפשר לאדם לפעול בניגוד לרצונו, כביכול איך אדם יכול לפעול בניגוד לרצון השם? הקדוש ברוך הוא צריך לכרות חס ושלום את היד של אותו אדם שרוצה לעשות משהו בידיו נגד רצונו של השם. אבל הקדוש ברוך הוא ערך המים, הקדוש ברוך הוא נותן את האופציה הזאת לאדם. כשהוא נותן, הוא עלה את האדם כדי לאפשר לו לפעול. כשהוא מאפשר לו לפעול, אם אתה רוצה תקווה, אתה צריך גם לחשוב על אופציה שאולי לאדם לא יבחר את מה שאתה רוצה, ולכן נגמר הוא בחר בחיים. התקווה האנושית היא היכולת לפעול. ובכן, מהו האתגר שבא בעקבות היכולת של האדם לפעול? היכולת הזאת של האדם להחליט מה נכון ומה לא נכון? בעצם, ראשון יודעי השם, ראשון המאמינים, הוא אברהם אבינו. הוא זה שלראשונה הגיע להכרה וידיעה שהשם הוא בורא העולם. הוא זה שידע את השם בעצמו. הוא זה שבעקבות הידיעה הזאת הוא בחר. מה הייתה הבחירה שלו? והבחירה שלו הייתה כי ידע כיו. למען, והקדוש ברוך הוא מכריז עליו במה שאני אומר כרגע. הקדוש ברוך הוא מכריז עליו אברהם אבינו שנעלה נאמר, כי ידעתי, למען אשר אצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. לראשונה, למערכת הבחירה האנושית נכנסת האתיקה. לראשונה, כשאדם בוחר, השאלה של לבחור בין טוב לרע, בין X ל-Y, כל בחירה כזאת צריכה להיות מתוך מגמה, מתוך מגמה ברורה של לעשות צדקה ומשפט. השופט הראשון שואל וצועק כביכול על הקדוש ברוך הוא, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. האדם, אברהם אבינו, הראשון, ראשון המאמינים, ראשון יודעי השם, הראשון שמתואר לנו כמי שבאמת סולד דרך, הוא בוחר, ולא רק לעשות צדקה ומשפט, רבותיי, לעשות צדקה ומשפט, יש עוד כמה אנשים שעושים פה ושם צדקה ומשפט. מה שמייחד את אברהם אבינו, שצדקה ומשפט אצלו
אינם עוד תיאורים שהוא עושה, אלא הם דרך השם לעשות צדקה ומשפט, זאת דרך. זאת דרך מכוונת, זאת דרך ברורה, שהוא מבין שזאת השליחות שמוטלת על האדם, השליחות שמוטלת על האדם, זה ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. שעבודת השם, שהנכונות של האדם לפעול בעולמו של הקדוש ברוך הוא, חייבת להיות בתוך כללי המוסר והאתיקה, בתוך המושגים של צדקה ומשפט. היצירה האנושית, האדם יכול ליצור, ויש הרבה מאוד בעיות אתיות, גם ביצירות של מה שהיום מדברים על זה, בכל התקדמים הטכנולוגיים והביולוגיים, וכל כל כך הרבה שאלות אתיות מתעוררות לגבי כל מיני דברים שאדם יכול לעשות ולא יכול לעשות, והשאלה אם יש גבול, אם אדם שם לעצמו גבול בנכונות הזאת, ברצון לפתח, ברצון לשחרר, האם הוא יודע שיש גבולות מסוימים, ואדם צריך להציב לעצמו גבולות מסוימים, אני אזכיר כאן רק ברמז, לא להיכנס לזה בכלל ללאב שלא דיברנו, יש בכל משותכם ביום השבת, כשאני מעבר את מהות השביתה בשבת, שזה הידלון היצירה האנושית כדי לתת לאדם זמן בשבת להתבונן מה מותר לו, מה עשינו, מה עשו את עולמו של הקדוש ברוך הוא, ואני אמרתי כאן רק ברמז, זה עניין שירות שלם לפי עצמו, באיסור הבאה שמופיע בתורת הרמז. אז כאמור, זהו היסוד של הבחירה. הבחירה החופשית, היכולת של אדם לפעול, והיכולת של אדם לפעול מכניס את היסוד הזה של האתיקה, של צדקה, של משפט, של מוסר, של צדק, של יושר, אלה הדברים. אבל כולם יודעים, יש הספורט בפרמה, שכשאדם בוחר, הוא יכול גם לבחור לא מן הדברים הרצויים, הוא יכול גם ללכת למקומות, למחוזות אחרים, ולזה אני חוזר שוב אל הפסוק. ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפר נשמת חיים, ויהי האדם בלב השם. והשאלה המפורסמת ביותר, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. ברור שאם השם יוצר את האדם עפר, כנראה שזה מן האדמה, איפה יש את עפר, אם לא באדמה. מה הביטוי הזה מן האדמה שנאמר כאן? והביטוי הזה מן האדמה שנאמר כאן, הבאתי לפניכם כאן מדרש מן האדמה, במספר 13 בדף שלפניכם, מן האדמה, רבי ברכיה, רבי חנדו, בשם רבי שמואל בר נחמן, אמרו, ממקום כפרתו נברח, איך מה דעת אמר, כמו מה שאתה אומר, מזבח אדמה תעשה לי, אמר הקדוש ברוך הוא, הרי אני בורא אותו ממקום כפרתו, והלוואי יענו. זה המדרש. לפני שנבין את המדרש, אני ברשותכם אקרא לכם, לא נמצא לפניכם, רש"י על הפסוק הזה. רש"י מביא שני מדרשים שונים, ואנחנו נתייחס אליהם. עפר מן האדמה, אומר רש"י, צבר עפרו מכל אדמה מעבר רוחו, שכל מקום שימות, או שימות שם, תהיה כל עצותו לתקורה. דבר אחר, נתן עבר למקום שנאמר בו מזבח אדמה תעשה לי, על מה אמר, על מה תהיה עוד הפרה ויוכל לעמוד. יש פה בעצם שני פירושים של רש"י אומר. פירוש אחד, למה הוא לקח אותו צבא אחרון מכל האדמה של עלי אדמות, כיוון שאדם יכול להתאמן במקום איקס, ולמות במקום וואי. אולי האדמה של מקום וואי לא תהיה מוכנה לקנות אותו, מה פתאום? האדם חוזר אל אימא האדמה, האדמה היא לא אימא שלו. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, כביכול יש פה איזה מבט מפוכח על זה שעפר אתה ועפר פשוט. כן? ובמבט המפוכח הזה אדם גם צריך לחזור אל חיקה, אל חיקה של אדמתו, של בן העלותם. כן? והאדמה הזאת, ברגע שהקדוש ברוך הוא יוצר סדנה דאר אחת, דהי מכל האדמה העולמית, היא אדמה אחת, כן? כי האדם נקרא מצבר עפרו מכל אדמות העולם, כדי שהאדם ירגיש בין בית בכל מקום שהוא מגיע אליו להתקדם. זה דווקא הפן הפחות תקוותי שבמבט הזה. אבל המבט השני שרש"י כאן מציע לפנינו, ובעקבות חז"ל כאמור, אותו מבט, שבמקום שנאמר בו מזבח אדמה תעשה לי, מן המזבח, משם, אומר הקדוש ברוך הוא, הלוואי תהיה לו משם כפרה. נסביר את הדבר הזה
קודם כל נקרא את דברי הרמב״ם בעקבות דרך הבחינה, ובעקבות זה נאמר משהו על הרעיון הגדול הזה שנאמר. המזבח, אומר הרמב״ם בעקבות בית הבחינה בפרק ב', רק אדגיש אולי נקודה אחת לפני שנקרא את זה, שחשוב להכיר, יש הבדל מהותי בין תפיסת המקדש של הרמב״ם לתפיסת המקדש של הרמב״ם. בגדול נאמר שהרמב״ם רואה את המוקד במקדש במזבח, כשהרמב״ם רואה את מוקד המקדש בארון, מרכז השראת השכינה. אצל הרמב״ם מוקד המקדש הוא במזבח, ויש על זה גם כן תיאוריה שלמה שקשורה לכך שהאדם, הרמב״ם רואה את האדם כמרכז הבריאה והפעילות האנושית. זה שקדוש הוא משווה שכינתו, לא משווה שכינתו, זה עניין של הגדול בו. מה האדם עושה, הוא פועל בעולם, זה עניינו של האדם. והפוקוס של הרמב״ם תמיד זה המבט על האדם, על החיות האנושית, איפה נמצא האדם, מה האדם עושה. לכן הרמב״ם רואה צורך, הוא היחיד שעושה את זה, לבטא את חשיבות מקומו של המזבח. המזבח מקומו מכובד ביותר, ואין משלמים אותו ממקומו לעולם, שנאמר זה המזבח לעולה בישראל, ומסורת ביד הכל. שהמקום שבנה בו דוד ושלמה המזבח בגורן אל הרבנה, הוא המקום שבנה בו אברהם המזבח והקרב על המצחק, הוא המקום שבנה בו נוח כשיצא מן התיבה, הוא המזבח שהקריב עליו קין והבל, ובו הקריב אדם הראשון קורבן שנקרא, ומשם נקרא, אמרו חכמים, אדם מלכות כפרתו. פתחנו את השיעור בשאלה בין האם לברוא אדם או לא לברוא אדם. וכששמלכי השרת אמרו לקדוש ברוך הוא, מה מעשה, ואמר להם כך וכך מעשה, ותרשו לי להניח שכשהוא אמר להם כך וכך מעשה, אמר להם שעושה כל מיני שטויות, ואמרו לי, סתם, אשר הכל, אמרו לו, מה האנוש כתזכרת? אומר לנו כאן המדרש הזה, אומר לנו הרמב״ם שיסודו במדרש, זה משל מה הדבר דומה ליצרן שייצר מכשיר כלשהו, מכונת כביסה, מכונית, מחשב. אם אדם ייצר תוצר כלשהו ולא ייצר בצידו את חלקי החילוף של המוצר הזה, אין המוצר הזה, לא יהיו לו קונים. כשאתה הולך היום לברר האם כדאי לקנות מוצר מסוים, אתה גם תבדוק אם חלקי החילוף שלו זמינים, אם משהו קורה, אם משהו משתבש, האם תוכל לתקן אותו קצת יותר בקלות. כן? לא מדובר על דברים קטנים, מדובר על דברים משמעותיים, אתה צריך לבדוק. כן, אני יודע שהעולם שלנו קודם מתקנים, אבל יש דברים גדולים שאנחנו בכל זאת רוצים לתקן. מכונית כשאנחנו קונים, רוצים שיהיו לה גם חלקי חילוף זולים, זמינים, איכותיים וכו'. אומר הקדוש ברוך הוא, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, בטרם בריאת האדם, הוא כבר חשב על אופציית הקלקול, וגם ברא את יסוד התיקון. אדם ממקום כפרתו נברא. פירושו של דבר שהאדם נברא עם היכולת לתקן. האדם נברא עפר מן האדמה עם היכולת לתקן. היכולת לתקן היא בלתי במהות האנושית. כשחז"ל אומרים תשובה קדמה לעולם, נבין עכשיו את המשמעות הזה. מה פירוש תשובה קדמה לעולם? תשובה קדמה לעולם, הכוונה היא, כן? שבטרם הרים הבאתו, ותחולל ארץ ותבן, תשב אנוך הדקה, התומר שהוא הוא בני אדם, התומר שהוא בני אדם, היכולת של האדם לשוב, קיימת עוד במחשבת הבריאה. לכן הקדוש ברוך הוא לא מקבל את טענת אותם מלאכים, שאם זה מעשה, למה? מה אנוש שתזכרם? הקדוש ברוך הוא, יש לו אמון באדם, נותן אמון באדם, נותן לו את התקווה ונותן לו את יכולת התיקון. הוא נותן לו את יכולת התיקון, הוא בורא אותו עפר מן האדמה, מאותו מקום שבסופו של דבר, כשאדם נחטא, יוכל להביא קורבן על המזבח הזה שממנו נברא, משם הוא יוכל גם לתקן ולצעוד קדימה אל העתיד היום. זהו אם כן, מה שפוקע ועולה מן הדברים האלה של דברי הרמב״ם סביב אותו ביטוי שהתורה אומרת שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, יצר את האדם עפר מן האדמה. אבל אני רוצה כרגע להתקדם אל הישורת האחרונה של השיעור ולראות באמת האם
ואמרתי בעצמי, ניסיון, אני אומר, אני בדיוק את השעון, לכן אני עובר אל הנקודה האחרונה שאני רוצה שנתבונן בה, ולהגיד לפניכם שני מדרשים שמתארים את יום בריאת האדם, ואני בחרתי רק שניים, האמינו לי יש עשרות כאלה במקבילות שונות, עם ניואנסים ודגשים שונים. לו זה היה שיעור במדרש, הייתי מקדיש לזה יותר תשומת לב ועומד על הניואנסים בין המדרשים השונים. אבל בואו נסתכל על שני מדרשים, בעצם כבר בתוך אחד מהם שנראה מיד, כבר בתוך אחד מהם אנחנו מוצאים את שני העדים, שני הקולות האלה, של נקרא להם מצד אחד קולות הייאוש, או קולות התקווה שיש באנושות. בואו נראה. אני קורא לפניכם את דברי המדרש בפרקי רבי אליעזר. המדרשים האלה נקראים, הז'אנר הזה של המדרש נקרא מדרשי השעות של אדם הראשון. דהיינו ביום שבו נקרא אדם הראשון, היו 12 שעות, וחז"ל מילאו את 12 השעות האלה, כל אחד ואחד, במילוי שונה, עם דגשים שונים, ואני רוצה שאני מתבונן כרגע בשני מבטים, שני מבטים על שני דגשים. בפרקי רבי אליעזר, פרק י' נאמר כך, ו12 שעות היום, הייתי מעדיף 12 שעות היום, אבל אני לא מתכוון להגיד של רבי אליעזר. בשעה הראשונה הוצבע עפרו של אדם, בשנייה קיבלו, בשלישית רקמו. כנראה שהמדרש כאן מתכתב עם תהילים קופלבטט, מי שרוצה יוכל להעיר אחר כך, אין לנו זמן לעשות מזה. ברביעית, בשעה הרביעית, נזרקה בו נשמה, בחמישית קמה בגלה, בשישית קרא שמו, בשביעית נזדמנה לו חווה, בשמינית נצטרפו על פעילות, בתשיעית עלו למדרש שניים וירדו ארבעה, בעשירית עבר על ציוויו, ב-11 ריתון, ב-12 מתגרש, שנאמר, גרש את האדם. ובמדרשים אחרים יהיה כתוב, נמשל, אדם, איך כתוב שם? תהילה בפסוק, כן, תהילים מבטל, איך הוא נמצא, תהילה בפסוק, אדם ניכר בעל ילין, נמשל כבהמות ניכרו. אותו יקר שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם ושם אותו בגן עדן, כן? באותו יקר, באותו כבוד גדול שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם, לא לאן אפילו לילה אחד. כבר בשעה ה-12 של אותו היום, גורש מגן עדן ויש כביכול נמשל כבהמות ניכרו, אדם ובהמה. ומותר לאדם מן הבהמה, היי, כי הכל אבו. זה המדרש הזה. המדרש הזה משפר את הייחוס מן האדם. מצווה קטנה נתתי לו, ולא עמד בה אפילו לא כמה שעות. ויש בספרים כתוב שאילו האדם היה עומד באתגר הזה, כבר היה מגיע אל הייעוד הגדול, לסוף איש לאנושות, תסתכלו בדבר על בספרו דרך השם, שהוא מתאר את הדבר הזה, וכרגע לא נוכל להרחיב בנקודה הזאת. אבל המדרש הזה מתאר את הכישלון ואת הנפילה של האנושות. אל מול זה, בואו עוד נחזור למדרש הזה של פרקי רבי אליעזר, עוד נחזור אליו, נלך לדברים רבה. מהדורת ליברמן, בקטע 16. אמר רבי אלעזר, בכ"ה באלול נברא העולם. נמצא האדם הראשון נברא בראש השנה שבא ביום השישי. אמר רבי יהודה, בשעה הראשונה עלה במחשבה, בשנייה נמלח, בשלישית כינס עפרו, ברביעית עשהו קודם, בחמישית נקמו, בשישית טפח בו נשמה. בשביעית העמידו על רגליו, בשמינית הכניסו לגן עדן, בתשיעית ציווהו, בעשירית חטא, ב-11 נידון, ב-12 מתגרש, בא ניתן לו איפוסים, דהיינו שטר דרגה היוונית, לתת לו מין שטר פיטורים כאלה, לגמרי להעיף אותו מעל פניו כביכול, שאמר לו כי ביום החולך ממנו בוא תמות, וראה שהיה בראש השנה וריחם עליו ונתן עליו דימוס. אמר לו, דימוס הכוונה פטור, שטר פטור, אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, כשם שמחלתי לך דימוס, כך אני מוחה לפניך ביום הזה בראש השנה. וכאמור, המדרש הזה לא מסיים בנמשל כבהמות ניתנו, אלא נמשל, הוא מסיים באותה תשובה, אותה נכונות של הקדוש ברוך הוא להאריך אף ולתת אופציה, לתת הזדמנות.
אני, בגלל הזמן הקצר, לא יכול להכיל יותר מדי, אני רק זורק לכם ביטוי אחד שעשו לב להתאר בין שתי המדרשים. במדרש הראשון כתוב, מרביעי, אני אתן כתוב שאני עכשיו באיזה שעה זה, אבל כתוב שם, מרביעי נזרקה בו נשמה. במדרש השני לא זורקים בו נשמה, אלא נובחים בו נשמה, נפח בו נשמה. יש את זה, אתה זורק נשמה, אז נשמה מסתכלת, אפשר שתיקלט, אפשר שלא תיקלט. מן דנפח מדילי נפח, כשנופח בנשמה הופך להיות חלק אינטגרלי של האדם, אז יש גם תיק. כשזורקים נשמה, יכול להיות גם נמשל כדי לא תגמו, אבל אני, יש הרבה מנפים בהבדלים, לצערי, אז נעמי לא מאשר. מה היא בעצם התקווה? תסתכלו, תחזרו לפרקי דרמזר, תראו מה כתוב שם. אחרי שראינו את האדם שמקלקל והורס ואין לו תועלת ואין לו תוחלת, אז כתוב שם בהמשך. וקיבל גוש עברו של האדם הראשון במקום טהור ותפור לארץ, לקנו ותקנו, ורוח נשמה לא הייתה בו. מעשה הגדול ברוך הוא נפח ברוח נשמת חיים, ועמד אדם והיה מסתכל כלפי מעלה ומטה וראה כל הבריות שבראה הקדוש ברוך הוא. והיה תמה בלבו, הקים משבח וחבר ויוצרו, ואמר, מרבו מעשה להשם. קם על רגליו, היה בתואר כתמות אלוהים, ועוד לא כל הבריות, התעררו מפניו, צבורים שכולן, באו משתחוות לפניו. אמר אל אדם, מה באתם משתחוות? בוא אמרו, בוא אני ואתם נלך מרגיש גאות ועוז, ואמיך עלינו את מי שמרענו. הנה זה האדם האחר, שיש בו נשמת חיים, שהשם נפח בו נשמת חיים. והוא מרומם את כל הבריאה, מעלה את כל הבריאה כולה, לטרוק ולהגיד השם מלך, גאות לבש, להמליך את הקדוש ברוך הוא אומר. זו תקוות האנוש. אבל, מורה ורבותיי, אני רוצה להוסיף כאן את הדבר האחרון, בתמצית, וזה, יש לנו עוד 3 דקות, ואני מקווה. איוב פרק י"ד, מסתכל לרגע איוב פרק י"ד. שם נאמר, אקרא אותו בזריזות, לא רק את הפסוקים שחשובים לי, אני אתעכב ואני מקווה לעמוד בזמן. אדם יעלו אישה קצר ימים וסבא רוגז, כציץ יצא וימל, ויברח בצל ולא יעמוד, אבל זה פקח בעיניך ואותי דמי במשפט עמך, ואני מדלג, כי יש לה עץ טיפה, אם יקרב ועוד יחליף ויורתו לא תחדל, אם יסכים בארץ שושו ובעבר ימוד גזעו, מריח מים יפריח ועשה קציר כמו נדה, דיינו לעץ יש תקווה, גם אם העץ מתמונן, גם אם העץ מת, אבל יש לו שורשים עמוקים עמוקים באדמה, ואותם שורשים יכולים מריח מים יפריח, יכולים להצמיח עץ חדש. ואיוב אומר, אבנים שחקו מים, תשטוף ספיחיה בארץ, ותקוות אנוש שאיבד אותם. אם איוב מביע את תקוות האנוש, אובדן תקוות האנוש, אין תקווה לאנוש עלי אדמה. הוא מזכיר פה את הביטוי שנאמר כאן, אבנים שחקו מים, כיוון שהמים האדם נתון בעולם הזה, ויש מים ששוחקים כל הזמן, אפילו אבנים, אפילו סעים קשים, המים יכולים לשחוק אותם בכוחם העצום של המים, בסופו של דבר שוחקים, והאדם בעצם נתון כביכול, גם הוא, האדם שנמצא בעולם הזה, הכוחות הפועלים, הכוחות הגדולים, האגרסיביים שפועלים בעולם, שוחקים את האדם ומושכים שחוק האדם, הקדוש ברוך הוא, זאת התמונה של איוב, כלפי הקדוש ברוך הוא, אתה רואה את האדם הזה וממשיך לשחוק אותו תחת הגלגלים הכל כך עוצמתיים שאתה מפעיל בעולם, תקוות האנוש האיבדת. אבל מורה ורבותיי, לצד ראייתו של איוב, תקוות האנוש האיבדת, בעקבות אותו פסוק של אבנים שחקו מים, כולנו זוכרים, אדם אחר שראה אותה תופעה של אבנים שחקו מים. אתם זוכרים אותו? רבי עקיבא, עוד לא רבי עקיבא, עקיבא, כן, יהפוך עוד מעט להיות רבי עקיבא. בעקבות המבט הזה, על אותם כוחות גדולים שיכולים לאמס את הסלע, הוא ראה ואמר, כן, גם האדם הקשה הזה יכול להיות שאותם המים, אותם מי תורה יכולים להמיס את ליבו, ויכולים להמיס את לב העבר שבו ולפרוץ עם הכוחות האלה לפרוץ קדימה. דהיינו תמיד השאלה, וזאת השאלה שקיימת לאדם עלי אדמה, אותו שכל, אותה בחירה חופשית,
הכל תלוי בעיניים של האדם, כשאדם פותח את עיניו, מה הוא רואה לנגד עיניו. האם הוא רואה את כל אותם כוחות, דמונים, סתניים, שפועלים, והוא רואה את עצמו כמין חסר אונים מול כל הכוחות האלה, אבל חושב מה הוא רואה בהם, אתגרים גדולים, ואדרבה, בכל הכוחות האלה הוא יכול גם לנצל אותם כדי לפתח תקווה ולהגיד, כן, אם הקדוש ברוך הוא ברא את כל הדברים האלה, כנראה הוא בורא עולם עם כוחות כאלה, כוחות ההרס האלה, יכולים להיות גם כוחות של בניין. יהי רצון שנזכה תמיד לראות כוחות של בניין ויצירה, ואנחנו מאמינים בתקוות אנוש, כי הקדוש ברוך הוא מאמין בנו, והוא אומר, אני אסבול בעמלים.